אנחנו מתכבדים לפתוח את המושב הראשון של יום העיון, ואני מזמין את דוקטור יחיאל זרינגר מרשות העתיקות שיהיה יושב ראש המושב. בוקר טוב לכולם. בתור נציג רשות העתיקות כאן, אני רק רוצה לספר לכם שאני לקחתי על עצמי, בעצם הטילו עליי, לטפל בכל החומרים שדוד השאיר אחריו ויש בשפע. ובאמת כשעברתי על כל החדר ואספתי את כל הדברים שעדיין לא הסתיימו וחלק מהמחקרים שהוא התחיל, התחלנו לגלגל את זה לאנשים, ואני יכול לספר לכם שהשנה הקרובה אמור לצאת עוד שני מאמרים של עדיין שם של דוד עמית עליהם, ובעזרת השם שבוע שעבר גם ישבתי, דוד ואני התחלנו לכתוב ביחד ספר שלוש שנים לפני מותו על אחת מהחפירות שלו ושלי ביחד, ושבוע שעבר זה קיבל אישור אפילו להיכנס למסע איסורים של הפרסומים, זאת אומרת גמרנו לכתוב את העסק, אז בעזרת השם יהיה עוד כמה וכמה פרסומים עם שמו של דוד עליהם. ובאמת כאשר עברתי על כל המדפים בחדר ובנינו ספרייה לזכרו, באמת את כל הספרים, המשפחה תרמה, ובנינו בתחום חפירות וסקר אצל הגוף שעוסק באמת במחקר, את כל הספרים שלו הועברו לשם ובנינו ספרייה לשמו, והבית ספר שדה כאן זכה גם כן להרבה הרבה מאוד חומר, כיוון שיש לנו עשרות של כאלה דיווחים מסיורים ודברים שפשוט אי אפשר להבין את המשמעות שלהם, דברים משנות ה-70 שדוד ראה וכתב, והיום פשוט כבר לא קיימים. ובאמת גלגלנו את זה לירון, ובאו החבר'ה ולקחו הרבה מאוד חומר, ואני מקווה שבעזרת השם החבר'ה הצעירים כאן באמת יוכלו להמשיך את מפעלו ולהמשיך לחקור את האזור. אז מה יש לנו? אנחנו מתחילים עכשיו במושב שעוסק באמת בחידושים בארכיאולוגיה. קודם כל אני רוצה להודות לכל הוועדה הבאמת מעולה שהייתה לנו כאשר הכנו כאן את הכנס, כל אחד תרם את חלקו, ואני מקווה שבאמת תהנו. אנחנו נתחיל עם פרופסור אסתר אשל. היא מרצה במחלקה לתנ"ך באוניברסיטת בר אילן, והיא תרצה לנו על כמה כתובות חדשות שהתגלו במרשה. אסתי, בבקשה. שלום לכולם. ראש המחלקה ללימודי ארץ ישראל ביקש שאני אתקן, שאני מלמדת גם בלימודי ארץ ישראל. זהו. מכיוון שדיברו כבר על דוד, אני רק יכולה להוסיף בקיצור, חבר אמיתי, אמיתי ועמית, כמו השם שלו, מכל דבר שהיה לנו באמצע הלילה, באמצע היום, תמיד אפשר היה לדבר, להתייעץ, לחלוק. אתה רוצה להוריד טיפה? לא, זה בסדר. אז הוא חסר לנו, הוא חסר לנו כל הזמן. מפאת קוצר הזמן, ננסה לדבר כמה שיותר מהר עם השלטים המקצרי זמן האלה. אני אדבר על מרשה. מרשה, אחד האתרים החשובים לדעתי, ולא רק בגלל שאני עוסקת בו, הוא באמת עשיר ומעניין ומיוחד. אנחנו יודעים עליו כאחד המקומות מתקופת המקרא, בנחלת יהודה, יודעים עליו לאורך כל הדרך לא מעט דברים, עד שהוא נכבש ב-112 ואנשיו גוירו, ומאז, 112 לפני הספירה, ואז הוא ירד בשנת 40, הוא... אפשר להוריד את זה טיפה? נראה לי קצת. בשנת 40 הוא נחרב סופית. אני התחלתי להיות מעורבת במחקר בתקופה בסדר, עמוס קלונר חפר שם, אבל יש לזכור שהחפירות במרשה התחילו לפני, ב-1900 פחות או יותר. הנה האתר והחפירות, בליס ומקליסטר ב-1900 חפרו ופרסמו חלק מהדברים המעניינים, וטוב שכך כי חלק נעלם אחר כך.
הם מצאו שם עיר הלניסטית גדולה, מוקפת, עשו דוח יפה מאוד על החומר. השלב הבא של חפירה מסודרת התנהל ב-1989 על ידי עמוס קלונר, שחפר שם עד שנת 2000, מצא ממצאים מדהימים בכל התחומים, עיר מרכזי, אדומיה, הייתה בירתה של אדומיה בתקופה הזאת, ממצאים נפלאים של כתובות, צלמיות, פולחן, הכל. הדברים בשלבי פרסום, איתי קצת, שלושת הכרכים הראשונים כבר פורסמו, והשאר בדפוס. משנת 2000, איין שטרן, דוקטור איין שטרן, יחד עם בני אלפרט, לקחו על עצמם את הפרויקט הגדול הזה, בעזרת הסמינרים הארכיאולוגיים, ובפרויקט של Dig for a Day, אנשים משלמים כסף, באים לחפור. עשיתי את זה הרבה פעמים עם הנכד שלי, שכל בוקר פחות או יותר שואל אותי מתי חופרים במרישה, זה כבר הפך להיות חלום חייו. והם מצאו כמויות עצומות של ממצא. הנה אתם רואים את הצילום של העיר, ריכוז שלה, קצת נופים של בתי המגורים, מרחוק, ובתי המגורים של מרישה. קצת יותר מסודר, אולי כדאי לכבות את האור באזור הזה, שיהיה טיפה חשוש, לפחות האור הזה נראה לי קצת מקשה על הראייה. מצא ממצאים מדהימים, פה מרכז, אתם רואים בעיגול, את הנקוד, שטח 169. בסך הכל נתגלו, וגם את האור שמוציא אותי לחקירה או שזה הכרחי? מה זה צריך? בסדר. קצת תמונות מבפנים, הקולומבריה, קצת תמונות מהאזורים, שטח 169. אני רוצה להתמקד בסך הכל באזור אחד. קצת לפני כן לומר, אני עוסקת באפיגרפיה, בפענוח כתובות. הייתי אחראית על זה גם בתקופה של עמוס קלונר. יש פה כוס. לא נורא, עמוס, הוא ידידי. נתגלו כ-1,300 אוסטרקונים בסך הכל, שזה כמות עצומה. כולל כתובות ביוונית, שעליהם אחראי דוקטור אבנר אקר, וכתובות שמיות שעליהם אני אחראית. בזמנו היו מעט אוסטרקונים מתקופת המקרא, גם עכשיו אולי יש עוד אחד או שניים, כתובות פיניקיות ובעיקר כתובות ארמיות. ובתוך שטח 169, שהוא כרגע המוקד, יש כמויות עצומות, מעל 800 אוסטרקונים, אני חושבת רק משם, קרוב ל-400, סליחה, קרוב ל-400 אוסטרקונים רק משם, מעט ביוונית, אבל 400 זה ממצא עצום. התאריך של הכתובות, כתובות ארמיות, מהרביעית עד שנייה לפני הספירה, ועליהם אני אחראית. פרסמתי חלק כבר מהדברים שהיו במרישה קודם, ועכשיו זה כאן. מה יהיה? זה יהיה חצי-חצי? עמיחי, לא רואים את זה טוב. יש לך עוד 15. לא, לא זאת הבעיה. הבעיה שלא רואים את המצגת כמו בן אדם. אולי אתה... חשבתי שאת שואלת על זה. אתה תזיז את זה, בסדר? אני רוצה לרדת או לעלות? אני רוצה לראות את כל הצילום. עוד, עוד. הלאה, הדף הבא. תגיע למצגת הנכונה, ואם אפשר שזה יזוז בדף שלם ולא חצי דף. תגידי לי איפה... עוד, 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 עוד. סע. פה. זה על חשבונך הזמן. נכון, לוקח. שאלת אותי לפני, הנה, רגע. ובכן, הכתובת הראשונה שגילינו... בואי נראה רק שזה עובד עכשיו, עכשיו זה בסדר. אוקיי, אני מקווה שזה יהיה הלאה. עכשיו זה בסדר. הכתובת הראשונה שגילינו ופרסמנו בשנות ה-90, הייתה בשטח אחר, שטח 61. פרסמתי אותה יחד עם עמוס קלונר שחפר. ויחד עם פרופסור אמיל פואש, לא ידענו מה זה, חשבנו שזה תרגיל סופר, אולי דברי חוכמה, הנה אתם רואים, יש פה את התוכן של מה שקראנו, כותרת, שמירת הלשון, כבר אז, עצים שראויים לחימום, התשוקה לאישה, הבוז לעולה וצום בחג. שכחתי להגיד דבר מאוד חשוב, כל הכתובות הללו לא קשורות ליהודים בכלל, יהודים היו שם, אם בכלל, אולי 5%. רוב האוכלוסייה הייתה אוכלוסייה אדומית, בעיקר קצת פיניקים, יוונים, אבל יהודים לא היו שם. ובכן ראינו את החומר הזה ולא הבנו מה זה. טקסט בארמית, אם, כך וכך. אז הניסיון הראשון שלנו היה, זה עוד פעם הולך להיות עקום,
הנה הטקסט דומה לספרות חוכמה והגדרנו אותה מלכתחילה כספרות חוכמה. אני מציע שאתה תעביר פשוט. זה עובר, אבל כדי לעשות תיקונים האלה, בגלל שזה PDF, כמו שביקש, צריך קצת לסרט אותו בחיצים. בדרך כלל PDF רואים אותו בקלות. אני יכולה למנות אותך להעביר ואני אדבר ואז אני אחסוך זמן, כי אחרת אני לא אספיק. אני מבקשת לקל. תוריד את המחשב למטה וצחק בו. פשוט שזה יחסוך. סליחה, פשוט לחסוך קצת זמן. מלכתחילה חשבנו שזה ספרות חוכמה, אתם רואים, זה דומה למשלח עיקר, ספר חוכמה עתיק בארמית, מהמאה השביעית, לפני הספירה השישית ואילך, ואתם רואים את קווי הדמיון. הלאה. גם קרבה לספר משלי, לגבי אישה זרה, למה תשגה בני בזרה, תחברק נוכריה, אתם רואים, אפילו קצת כמו יחזקאל, הזלזול בעולם מתחיל לדגדג קצת כמו יהודי, אבל זה לא יהודי, אנשים אחרים גם הקריבו קורבנות ויש דמיון ליחזקאל, אבל לא. ובכן, כך חשבנו בזמנו. חבר הציע לי, אולי בכל זאת זה קשור לכתבי השבעה או משהו, אמרתי, אני לא יודעת, אבל הזכרתי, הלאה. ואז התחילה להישפך אוסטרקוני בכמויות עצומות משטח 169. היום אנחנו עומדים על 137. ששייכים מוגדרים כקבוצה מוגדרת שבהם אנחנו קוראים להן טקסט, כלומר טקסטים שיש בהם את המילה הן, הן זה אם, טקסטים שאומרים אם, כך וכך, לפעמים אז, כך וכך. הנה דוגמה אחת יפה, אתם רואים קווים מתחת לשורות, זה דומה לדברים שיש לנו בטקסטים אחרים. הלאה. קצת תמונות, לא נראות מאוד ברור, אבל הן חדשות ויפות. אנחנו עושים עכשיו מסע צילום מחודש בעזרת פילטרים, בתקווה שנוכל לזהות יותר מהכתב שיש. בקיצור, 137 טקסטים, חלקם גדולים ויפים וקשים מאוד לפענוח, זה הולך להיות ציוט לא קטן, אופטימיות נדרשת ושמחת חיים, כי אחרת יושבים מול זה ונתקעים. התחלתי לעבוד עם תלמידים, עם רבקה לימן שעזרה לי, עכשיו אני ממשיכה לעבוד עם שותף משטרסבורג בצרפת, אנחנו מקווים שבעזרת טכנולוגיה וסבלנות נגיע למשהו. הלאה. הנה אתם, לא, חזרה בבקשה. הנה אתם רואים את האוסטרקון הגדול והיפה מצד ימין, אנחנו עכשיו הולכים לפרסם אותו, פענחנו את רובו והחלטנו שהגיע הזמן לזרוק אותם החוצה. אז שימו לב, הן בכחול מסומן, הן לה באדום, תלחץ כי זה מעלה כמה, אמור היה לה, לא טוב, לא חשוב, חזרה. הן נמצא, אתם רואים, בכחול, הן באדום, הן מן אלוה, הן לה, כלומר אם כך וכך או אם לא. הן מן אלאים בסגול, מאוד מעניין, משמעות שלו כנראה, אם אתה רואה משהו ונדבר על מה רואים, זה מאלוהים, אלוהים ברבים, אין שום סיבה לחשוב שזה אלוהי ישראל, כמו שתראו עוד מעט, הנה עוד אחד, עוד אוסטרקון, אפשר לעבור הלאה. יש לנו טקסטים מעניינים עם תוכן. אז מה יש לנו שם? זה בעצם טקסטים שהם כנראה תיעוד של אנשים שהגיעו למקדש ושאלו כל מיני שאלות. אם ראינו רוח, אם נפגעת מילילית, כמו שאתם רואים בטקסט הזה. קבוצה אחת של טקסטים כאלה, אני אראה כמה דוגמאות. אם חטפת אישה. כלומר, כל מיני אירועים שבני אדם כנראה חווים בחייהם בענייני רוח וענייני גוף, ענייני חומר, באים ככל הנראה למקדש, למנחש, אנחנו קוראים להם כתובות ניחוש, כי הם מגיעים למנחש ושואלים אותו, מה לעשות אם יש מחלה, יש מוות, השער פתוח, תכף אני אראה לכם דוגמאות, ואחת התשובות זה מאלוהים, יד השם, כן, כמו שאנחנו רואים במקרא, זה יד האלוהים. עכשיו, כשעבדנו וחקרנו וטיפלנו בחומר, אל תשכח להגיד לי כמה זמן יש, מרוב... יש מישהו שאחראי על זה? יש עוד 10 דקות? תודה. אחד חזרה, אתה יכול? רצת קצת מהר מדי? קבוצה אחת של תחזיות שקראו לאנשים שבאו לשאול, היו פגישת שדים. הנה כאן אחד שכתוב עם רוח, והן רוחה עם רוח. הלאה. טקסט שפרסמתי כבר לא מזה, לפני כמה שנים, עוסקת בצפיות בכוכבים. אם כוכב שביט נראה, יש תנועה, זנב שביט נראה. אגב, אירוע כזה של צפייה בכוכב שביט ידוע כמשמעותי לאירועים שונים, ממרד בר כוכבה, דרך לדת ישו, אנשים בעת העתיקה התייחסו לזה כאל אירוע מאוד משמעותי. אז גם בטקסטים שלנו יש צפייה בכוכבים, אסטרונומיה
שיש לכם הקבלה בספר חנוך. הלאה. הנה עוד אחד שגם עוסק בתקופה שמסתיימת, כוכב שבי נראה. לא מפתיע שאנשים רואים תחזיות ובאים לשאול את המנחש. יש לנו עדויות כאלה מהמזרח הקדום מסוגים שונים, מאסטרונומיה, דרך הסתכלות בכבד, תכף נראה כמה דוגמאות. מקובל היה מאוד להתייעץ בבעל מקצוע, בכהן, במנחש, בפענוח סימנים שונים. הידועים שבהם המזרח הקדום זה בעיקר הסתכלות בכבד, צפייה בציפורים, כתמי שמן, עולם שלם ומרתק. הלאה. עוד אוסטרקון גדול ויפה, שלם ולא לגמרי מפוענח, שאנחנו עובדים עליו. המילה הראשונה שלו מדברת על, אם אנחנו מבינים נכון, על הענוני של המקום, כלומר המנחש של המקום. ואולי זה באמת רמז לסוג הספרותי שיש בפנינו, טקסטים שבאו לפני המנחש. המשפטים מאוד קצרים, הם לפעמים לא שלמים, גם לזה יש לנו עדויות שאנשים מתקצרים מאוד, עושים להם איזה מין חוברת הקצרה של משפטים, ואחר כך נותנים תשובות, יושבים עם האיש ואומרים לו מה יכול היה לקרות. הלאה. הנה הטקסט מקרוב, יפה, לא פשוט לפענוח, אני מקווה שבעזרת פילטרים נגלה גם את השורות הקצת מחוקות. הלאה. אז מה אנחנו יודעים על העונן, עוננים בעין? כן, קודם כל מעניין שבמקרא כל המנחשים הללו והעוננים הם באים מעמים אחרים כמובן. זה מלך בבל, מלך אשור, וידוע האיסור הגדול שלא יהיה לך מעונן, הוא מנחש, הוא מחשף וחובר חבר ושואל באום. כלומר, כמובן שהיו כאלה מסביב בתרבויות השונות, ובעיקר היה צריך למנוע דברים שכנראה קשה היה להימנע מהם. כל האמונה הזאת הייתה מתחת לפני השטח והמקרא נאבק בה, בעיקר ספר דברים. אז הבאתי לפה את כל המקורות, בתרגומים קוראים להם עננים כפלישתאים, אם אתם רואים בישעיהו, באמת האנשים הללו הם באים ממוצא פלישתי. מעניין שבטקסט אחד מקומרן, מי שמכיר אותי יודע שהאהבה השנייה שלי מעבר לאפיגרפיה היא ספרות בית שני ומגילות מדבר יהודה. שמחתי מאוד לגלות שגם שם נמצא עונן בטקסט לצערי מאוד מקוטע, כתוב במספר 8, אשר הראה ענני ולא מתורת משה. כלומר, יש כאן אולי איזה תיעוד של המאבק הזה של בא קוסם, העונן הזה הביא תיעוד ולא על בסיס התורה. כלומר, אנשים כנראה כן נועצו במקורות מהסוג הזה ובמחשפים. הלאה. השוואה קטנה למזרח הקדמון, חרס אמנם קטן מאוד, אבל הוא מדבר שם על פתיחת, אם הן תפתח תרה, כלומר אם השער ייפתח, יש לזה השוואה מאוד יפה שמצאה רבקה אליצור לימן, שותפה שלי בהשבעה מהמאה השביעית לפני הספירה מהמזרח הקדמון, אם פתח הבית פונה לדרום, התושבים יהיו שמחים והיפוכו. מאוד, הקבלה מאוד מעניינת, למרות שאנחנו עובדים על זה כבר זמן רב, עוד לא מצאנו אוסף מוגדר שאפשר לומר, הנה, מצאנו דומה לשלנו. אנחנו רק יודעים שאוספים כאלה של מנחשים יש בכל העולם, במזרח הקדום, במצרים, חוץ מבשפות שמיות בארץ ישראל. אז התגלית הזאת היא חשובה לא רק בגלל שהיא ראשונה באלף בית שמי בשפה ארמית, אבל היא לא פשוטה כל כך. יופי, הלאה. אני כמעט מסיימת ואני אהיה מאוד מנומסת. הנה קצת רשימה מפורטת שאייסחילוס מביא לנו מפרומותאוס הכבול מהמאה ה-50 לפני הספירה. אתם יכולים לראות את כל הדברים שאנשים היו נוהגים לעשות, צפייה בציפורים, הסתכלויות בכוכבים והלאה, כן? חשוב מאוד, תמונות לא כל כך מוצלחות, אבל סוף סוף גילינו אלוהות אחת, האלוהות היא דווקא האל כוס, שהוא האל האדומי, ובתוך האוסף של הניחוש יש גם לפעמים אם מי כוס, הן מין כוס. אז לפחות אלה אדומיים, אבל יכול להיות שגם האנשים שמדברים על מי אלוהים, מדברים גם על האלוהות כוס, או אולי האל הפניקי וכו'. הנה כמה דוגמאות. ניסיון לשפר את הצילום, אני יודעת שזה לא מאוד משכנע, אבל בעבודה מאוד יסודית אני משתמשת בטקסטים האלה ולאט לאט מפענחת. הלאה. והנה הטקסט הגדול והיפה שאפשר לראות מה הוא כולל. הוא עוסק בתחומים שונים ומגוונים,
שוב כנראה פלוני או אנוני, אנני אמר, יש פה עיסוק בעניינים אישיים, יש פה איש דובר אמת או לא דובר אמת. דבר מאוד מעניין בשורה 5 זה האם חטוף יחטוף אישה, כלומר נישואי חטיפה שידועים הרי מי ט"ו באב, כן, משילה ואילך, אבל עד היום בעצם חטיפת אישה לצורך נישואים, אבל לא חטיפה במובן של לחטוף בכוח, אלא מבוימת שאחר כך כבר לא תהיה ברירה אלא לאשר את הנישואים. הלאה, קצת דוגמאות על חטיפת אישה שהבאתי משרמר שעסק בזה, יש לנו את זה בבבלי כמו שאתם רואים, בתוספתא, מקורות כנסייתיים סורים ואילך, כלומר זה קיים היה באזור שלנו. קצת לסיום, עכשיו ניסיון לחבר מה עושים הטקסטים שלנו באזור, באותו שטח 169 שהוא חלל תת קרקעי כמו שראיתם, מצאו לא מעט חפצי פולחן מדליקים, אתם רואים פסלונים, הרבה צלמיות, נרות קרנוי שהם היו לשימוש פולחני, כמובן שמה שאני אומרת עכשיו אפשר לדבר על זה סמסטר שלם, כן, הרצאה ארוכה, זה רק לפתוח את התיאבון שתראו קצת ממצאים, אבל הניסיון היה לחבר לחפצי הפולחן וגם מעט קוביות משחק שחלקם ממתכת שגם היו כנראה קשורים, מחוברים לשאילה, זרקו קובייה, קיבלו תשובה וראו מה זה, יש לזה הרבה מקבילות, הלאה. כמובן שלא רחוק משם, מי שמכיר, נתגלה כתובת אליודורוס שמדברת על מינוי, הבא בתור, מינוי, הנה יש לכם סיכום קצר, מינוי אחראי למקדשים באותה תקופה. הלאה, הנה קצת מזבחונים שנתגלו, הנה מקרוב קצת האסטרגלים, האבני משחק הללו, הלאה, ואפילו דמות אל ומזבח מאותו מקום, הלאה. ולכן הגעתי לסיכום, ייתכן, אנחנו רוצים להציע בזהירות החופר ואנוכי שהחלל התת-קרקעי שמצאנו שם ככל הנראה היה תוצאה של ניקוי מקדש אולי, יש שם לא רחוק משם מבנה מאוד גדול שעוד לא פורסם לחלוטין, אולי הוא המקדש, כמו שראינו מצאנו כל מיני חפצי פולחן שקשורים אולי למקדש, מצאנו גם את כתובת המקדש הידועה שהיא גם לא רחוקה מאותו אזור, ומצאנו את האוסף הענק הזה של כתובות ניחוש שלדעתי הקונטקסט שלהם היה גם במקדש, ישב מנחש קוסם, ניגשו אליו, מישהו תיעד את זה על כל חרס אפשרי, ולכן יש לנו אפילו חרסים לא נוחים לכתיבה, לא אוסטרקונים שלם כתבו את המשפטים האלה, אם ראיתי, אם יש מחלה, אם מוות, כוכב, כל הדברים שראינו, ולפעמים התשובה הייתה זה יד השם או במקבילה מראשית הן מן אלוהים, זה מאלוהים או זה בא מהאל כוס, אולי לפעמים היו הסברים אחרים לעניין, אז אנחנו מנסים להבין את כל הקונטקסט הזה ביחד. בעוד שבוע בדיוק אני נוסעת לכנס גדול בלייפציג ששם נאסוף את כל חכמי הדור שיכולנו ללקט שעוסקים בענייני ניחוש, דיווינציה במזרח קדום, במצרים, בפניקיה, בכל ונראה מה נצליח לכמה ימי, יום עבודה ארוך, מה נצליח לעשות. אז תודה רבה למארגנים והמשך מוצלח.